באמת מתחשק לנסוע לשם. זה סיפור קצת מוזר על ספורט שבו צד אחד של המתמודדים לא פוצה את הפה, ואם הוא כבר פותח את הפה, הוא מפסיד, נלכד. בכל שנה מגיעים לכנרת דייגים ברובה מחול ומנסים לתפוס את הקרפיון הכי שמן באגם. זה דורש המון ריכוז וגם לא מעט מזל. אלי לוי היה שם רגע לפני הסערה הגדולה. דייג. אוהב דגים. אוהב, בטח אוהב. אם אוהב אותם, למה הוא מוציא אותם מהמים? אין להם מים לנשום. נחנקים ומתים. אם אוהב אותם, למה הורג אותם? זה יחס. דייג אוהב דגים? מי לא מכיר את המערכון הגששי הזה? אבל לא רבים מכירים את תחרות הדייג השנתית לחופי הכנרת, ישראפיש. אני אוהב לתפוס קרפיונים. כל החיים שלי אני בקרפיונים. וואו, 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 גדול. 4+. מה הקרפיון הכי גדול שתפסת? אני פה בכנרת 16 קילו 200 גרם. אל תיתנו לתמונות הפסטורליות של חכות, שמש חורפית ודייגים חסונים לעטות אתכם. אנחנו התחלנו להשתתף בתחרויות לפני 8 שנים. שנה שעברה הגענו למקום הראשון. זה סרטה מילדות. מה עושה בחיים? טכנאי שערים. טכנאי, כולם טכנאים פה לרוחה. מדובר בתחרות הישרדות של ממש. כ-20 צוותים שבכל צוות 3 דייגים מקצועיים. הם ישנים במשך 6 ימים באוהלי סיירים תחת כיפת השמיים. זה הבית שלך כל השבוע בכנרת? כן, לשבוע אנחנו יושנים פה בלילה במשמרות שלנו. תמיד יש 2 שיושנים או ש2 עובדים. כמה כאלה אתם תופסים ביום בתחרות? 5 ימים? אפשר לדעת. אי אפשר לדעת, אתה לא יכול לדעת. אתה יכול לשבת 3-4 ימים בלי דגים. וגם הסערה החורפית שפקדה אותנו השבוע לא הרתיעה אותה מלהמשיך להתחרות. תגיד, אדי, מה התכונה הכי חשובה לדייג? לתפוס דגים. סרגי, אתה לא מפסיק להוציא דגים. כן, נכון, אבל לא עכשיו, חבר, סליחה. מה, צריך להיות מרוכז? הדבר הכי מעניין בתחרות הם כמובן הדגים. הדייגים מתחרים ביניהם מדג את המשקל הגדול ביותר, ורק קרפיונים נספרים כאן. 4,940. וגם לא תאמינו, הם מנפצים עוד מיתוס. הם לא אוכלים את הדגים, אלא מחזירים אותם למים מיד אחרי השקילה, לפעמים אחרי טיפול רפואי ואפילו מסאז'. כן, הוא נפצע קצת. נפצע? כן. ומה אתם הולכים לעשות איתו? אנחנו נשחרר אותו גם, אבל נשים לו עכשיו גם חומר חיתול בפצע שלו. אנשים מתייחסים לדג, כמו שאתה יודע, בג'ודו, אתה הרי אתה לא הולך להרוג את האויב שלך שם על הטאטאמי. אתה רוצה לנצח, אחר כך... יש תחרות ויש חברות. כן, זה דברים שונים. אז בעצם זה עכשיו, הדג הזה, הוא חבר שלנו. תגיד, לא קיבלת אף פעם טלפון מאיזה טבריאני פה עם חנות או מסעדה ואומר לך... בשפע. כמה עולה דג כזה אם היית מוכר אותו? אין לי מושג. אני לא מוכר. אם אנחנו רוצים דגים, הולכים לחנות. כן, אנחנו... יש שם דגים יותר איכותי. ואם כבר מדברים על השקילה, וזה כבר החלק הסוריאליסטי של התחרות, השופטים. בוקר טוב. בוקר טוב. יאללה, שקילה. בוקר טוב. הם ישנים כל השבוע באוהלים על החוף, אבל רחוק מהמתחרים. והדייג יכול לערער גם על תוצאת השקילה של הדג. מצטער, 970. אפילו לא קילו. 980 והלאה. רגע, מה זאת אומרת? 970, מה? הוא לא נשקל? הוא לא נספר. מבקשים עוד פעם לעשות, אין לי בעיה. הם מערערים על ההחלטה עכשיו. מה יקרה בינתיים בין לבין? הדג יוכל משהו, מה? לא. הם רוצים לבדוק, אולי יש תקלה בשעון, אולי משהו. מקווה שהוא שתה משהו ב3 שניות האלה. תתפלט, תתפלט, תתרכז, תתרכז. תתרכז, הנה! עבר, עבר. עבר! תביצעתי נס. כפיים. 990. לחשו לי באוזן שאתה בכלל שוטר. יש בזה. במשטרת אום אל פחם. נכון. אז מה, שופט חייב להיות גם איש חוק? לא. כל אדם חייב להיות איש חוק. מה המרחק שאתה מצליח לזרוק? 145. מי זורק הכי רחוק מכם? הנה. על הבית. על הבית? כמה? 160. כמה כסף אתה משקיע כל חודש בדייג? זה לא, ממש לא זול. לצאת לשבוע של עבודה לפה, לשלם על התחרות קצת, על ההשתתפות. יש חכות, על המחיר לא נדבר. למה? אני נשוי.
ממה מורכב הפיתיון? קודם כל זה סוד. יש פה עוגיות אפילו, יש פה עוגיות, אפילו עוגיות. עוגיות, כן. כמה קילו דגים אתם צריכים להוציא כדי להיות במקום הראשון? כמה שיותר. מה הפרס? גביע. חשבתי ארוחת דגים. איזה ארוחת דגים? אסור להביא דגים לדייק. אוי ובוי. זה כאילו מביא את המזל הרע. שבוע ההישרדות על הכנרת הסתיים עם מנצחים, מעט פרסים ובלי דגים הביתה לשבת. הדייגים מקווים שבשנה הבאה יוכלו לארח שוב דייגים מכל העולם שבגלל הקורונה לא הגיעו השנה, והחלום הגדול שלהם לארח אפילו את פוטין, דייג מקצועי בעצמו, לתחרות כאן, מעל חופי הכנרת. רגע, אתה יכול לתת לי את ההזדמנות גם לשחרר אותו? רגע, אתה רוצה להיכנס? למים? לא, ככה, מפה. שים בסק, חזרה, שים. אל תשחרר. עוזר לכנרת. לא. יאללה, קדימה, לך ליהנות. ללא קשר לדגים, אי אפשר לדבר על הכנרת בלי להזכיר את המפלא שלה, שהוא גם השנה המנצח הראשי בכל הסיפור הזה שנקרא האגם הלאומי.